התפוזים, התפוזים, טובים באלף אחוזים, מן הזהב, מן הזהב, שמחפשים אותו לשווא. התפוזים, התפוזים, טובים באלף אחוזים, מן הזהב, מן הזהב, שמחפשים אותו לשווא. אנחנו נתחלק 4-4-4 בשורה, 2 מהצד הזה, 2 מהצד הזה, ועובדים בחצות, עם מתיחה. זה לא טוב נגיד, אבל נותנים מתיחה, קצת, לאש. אפשר עם שתי ידיים, לא? שלום. שלום. מה שלומך? אני בסדר, תודה רבה. מרגיש טוב? הכל פנן? הכל כתום. מאיפה אתה מגיע לפה? ראשון לציון. ושמך? אילן. פעם ראשונה? האמת היא שכן. לא, פעם ראשונה שאני מתנדב לקטיף. אז אני מבין שלפי ההרגשה אתה תעשה את זה עוד. כן, בהחלט, לא פעם אחרונה. שיהיה לך יום מקסים. תודה רבה. העץ יחזיק אותך? כן, אני אזיז, אבל מקום יותר טוב. זהו, זה יותר עצי. איך זה לעבוד למעלה? יותר טוב? כן, אני רואה שיש יותר שמש. האוויר יותר צלול. אתה נהנה? בהחלט נהנה. כיף לקטוף תפוזי ארץ ישראל, מאפיינים את ארץ ישראל. מה שמך אם אפשר לדעת? זקי. זקי. זקי המפורסם. אני זקי. זקי. אין כמו תפוז ישראלי. אין. שלום. בוקר טוב, איך קוראים לך? אני איילה, מאיפה הגעת אלינו? מרחובות, ואני כן. תפוזים במושב זמרת. אני שומעת כל הזמן את היציאות, שזה ממש מפחיד. יציאות של מה? יציאות של... תפוח זהב, תפוח זה קצת זהב, מפחיד, אבל זה... תפוח זהב. שלום. מה שלומכם? שלום. נהנים? מאוד, כן. ואתה? אני בוודאי. פרדס יבנה. אז לא באתם בהסעה שלנו. עצמאית. יפה. וזה פעם ראשונה? לא, פה פעם ראשונה, אבל כבר היינו בבארי כמה פעמים. בבארי? ועדיין נותנים להיכנס? בטח, כן, אתה מחנה בטרה בנתיבות, באוטובוס. נסיע אותך, יש שם אבוקדו, לימונים. יפה מאוד. פמוליות. אז אתם נהנים מכל העניין. כן, היינו גם בכפר שמואל, בגוש הסרט, והיינו בדרך לירושלים. והפרסמונים מכל הסוגים. כל הכבוד. תמשיכו ככה ותהנו מהחיים. כן, נהנה. שלום. מה שלומכן? כן, אתן נהנות? מה אתן עושות פה? מאיפה הגעתם? מקריית ארבע. קצת רחוק, לא? ועכשיו זה חופש? יפה מאוד. אז אתם עוזרות למושבים בעוטף? כל הכבוד. אתם רוצות להגיד את שמכן? לא? זה סודי? שלום. מאיפה הגעת לפה? ידיד. שלום. איך זה לקטוף תפוזים? עד עכשיו תמיד קניתם אותם בסופר? האמת היא שלא. אנחנו באנו לכאן עם תפוזים שכתבו אותם ברמת הגולן, שאבא שלי הביא לנו. וואו. לא הצלחנו לגמור, אז הגענו לפה, הבאנו תפוזים למטה של תפוזים. אנחנו קצת מכירים את העסק, אבל זו חוויה ממש ממש כיפית. מה, יש לכם כאלה גם בקריית ארבע? לא, אין מקריית ארבע. אתה לא. מבית רימון. מאיפה? מבית רימון.
בית רימון. אבא שלי מגדל תפוזים בגולן. תפוזים, גם נקטרינות, אבל... אוקיי. ואיך קוראים לך? אני עמית. אז אני מניח שאתה מאוד נהנה פה. האמת היא שאנחנו נהנים בעיקר כי... אתה יודע מה הכי פחדנו? פחדנו שנבוא למקום שלא באמת צריך אותנו. תראה כמה פרי יש פה. לכן, על זה אנחנו שמחים. העבודה היא עבודה אמיתית, עבודה נצרכת, וזה הדבר, הזכות הכי גדולה. יפה מאוד. ובכלל, חקלאות בנורמה. מה שלא היה עד לא מזמן. אנחנו חושבים שזה תמיד היה בנורמה. שיהיה לכם יום נעים. כן, מי אתה, כן? התפוזים טובים באלף אחוזים מן הזהב, שמחפשים אותו לשווא. התפוזים